אהלן, בוקר טוב. אנחנו נפגשים פעם נוספת לתקשור של תואר בווידאו. לי קוראים שחר, תואר הם קבוצת הישויות שאני מתקשר, וזו מסורת בכל יום שישי, אני מצלם מסר מהם, מבקש לקבל מסר שחשוב למי שצופה בנקודת הזמן הזו. אז אם אתם פעם ראשונה בווידאו הזה, במסורת הזו, אז אני נכנס למדיטציה. ואחרי כמה שניות מתחיל לתקשר איתו, אני נשמע אחרת, נראה קצת אחרת, מדבר אחרת, אז לא להיבהל. זהו, ולפני שנתחיל, אני מזכיר, ב8/6, בעוד שבועיים פחות יום, מפגש ראשון בסדרה של 3 מפגשי תקשור עם תואר, שמתקיימים בתל אביב, במרכז יסוד, מאוד קרוב למרכז עזריאלי. האנרגיה חדשה, הוראות הפעלה, זה הכותרת לשלושת המפגשים, והמפגש הראשון עוסק בכסף, אוכל ומין, ואני מזמין אתכם להצטרף, יש עוד כרטיסים אחרונים למי שרוצה. הלינק לרכישת הכרטיסים ולפרטים נמצא בתחתית של המסך, ואתם מוזמנים. זהו, אנחנו ניפגש עוד מעט. אם כך, שלום. אם כך, אנו מתחילים מפגש נוסף בדרך זו, באמצעי זה, לומר מספר מילים ביחס למי שאתם בימים אלו, בזמנים אלו. והמסר הזה עוסק בתסכול, הוא עוסק בחוויה שאנשים רבים חווים בזמנים אלו. התסכול אשר נובע מהפער בין מי שאתם לבין מי שאתם רוצים להיות, בין מה שיש לכם לבין מה שאתם רוצים שיהיה לכם, ובעיקר מחוסר היכולת לגשר מעל הפער הזה. בני אדם רגילים להפעיל מאמץ בשביל להשיג את מה שהם רוצים. זה מה שלמדתם, זה מה שלימדתם. והמאמץ הזה איננו נושא פרי כפי שהוא נשא בעבר, ואתם עשויים אפילו לחוות יותר תסכול מכפי שחוויתם בעבר. זה מעין פרדוקס, משום שבאנרגיה החדשה המתרחשת ומתחזקת בעולם זה, יצירת המציאות הופכת להיות קלה ופשוטה יותר. אז אם הכל הופך להיות קל ופשוט, כיצד זה יכול להיות שאתם חווים יותר קושי, יותר תסכול ופחות הצלחה בהגשמה של מי שאתם? אז הנה התשובה. התשובה היא שאתם מתאמצים להשיג את מה שאתם רוצים שיהיה לכם, להפוך להיות מי שאתם חושבים שכדאי לכם להיות. והמאמץ איננו יכול ליצור מציאות של אלגנטיות. כאשר אתם מתאמצים, המציאות כולה הופכת להיות שמחה יותר. היא הופכת להיות קשה יותר לתנועה, לתזוזה, לשינוי. והסיבה שאתם מתאמצים, היא עשויה להיות שונה מאדם לאדם, אבל בכל זאת ישנן סיבות שהן נפוצות. הסיבה העיקרית שאנו יכולים להצביע עליה, שאתם אינכם מאמינים שמגיע לכם לקבל את מה שאתם רוצים. הסיבה השנייה, היא משום שאתם אינכם מאמינים שמגיע לכם לקבל את מה שאתם רוצים, הרצונות שאתם מגדירים לעצמכם ומתחברים אליהם ומבקשים להגשים אותם, הם רצונות חלקיים. במקרה הטוב, לעתים הם כלל וכלל לא הרצונות האמיתיים שלכם. משום שאתם מאמינים שאתם לא יכולים לקבל את מה שאתם רוצים, אתם מאמינים שעליכם להתפשר. ואז הפעולה כולה היא סביב פשרה. והלב שלכם הוא איננו רוצה לשתף פעולה עם פשרה זו, ולכן המציאות איננה מתאפשרת, והשינוי איננו קורה. התנועה איננה מתרחשת. וזה מה שאנו מציעים לכם בימים אלו, בזמנים אלו. לחזור אל התחושה הזו, שלא מגיע לכם לקבל את מה שאתם רוצים,
לרפא את הכאב הזה, לנקות מתוככם את הזיכרונות אשר קשורים בכאב הזה. וככל שהתהליך הזה יתקדם, כך תוכלו לראות מחדש מה באמת אתם רוצים, מה הם באמת הרצונות האמיתיים שלכם. האם אתם באמת צריכים להשתנות או שאולי הכל בסדר איתכם? ואם יש דברים שאתם רוצים לשנות במציאות, מה באמת אתם רוצים? מה באמת נכון לכם שישתנה? אלה הם הדברים שכדאי יהיה לשאול בהמשך הדרך. ככל שתרגישו יותר יציבים בתוך עצמכם, יותר אוהבים את עצמכם, יותר קרובים אל עצמכם, יותר ראויים, אז אפשר יהיה לבחון מחדש רצונות, כאשר תדעו יותר בבהירות מה באמת אתם רוצים. כאשר הערכה עצמית תהיה גבוהה יותר, אתם תדעו זאת, משום שהמציאות תהיה קלה לפתע, והמימוש וההגשמה יהיו קלים לפתע, ואתם תוכלו ללכת בדרך שלכם בנינוחות, ולא להרגיש תקועים מתוסכלים כפי שאתם כעת. אלו הם הדברים שלנו לפעם זו. שמחנו? אם כך שלום. טוב, קודם כל אני אספר לכם שזה מעניין, כי אתמול בערב היה מפגש תקשור סגור שאני מקיים לחברים מהקהילה הרוחנית שלי, וזה המסר שאני מעביר פעם בחודש במפגשים האלה, אני מעלה לאתר. זה התקשור החודשי, מסורת של הרבה מאוד שנים, ואתמול הם דיברו בדיוק על זה, הם דיברו על יצירת מציאות, והם דיברו בין השאר, הם דיברו על התסכול. אז אני שמח שממשיכים לדבר על זה גם עכשיו, גם כי לוידאוים יש תפוצה יותר רחבה, זה מגיע ליותר אנשים, וגם כי אני מבין שזה ממש חשוב. זאת אומרת שזה נוגע בהרבה מאוד אנשים, אם הם בוחרים יום אחרי יום לדבר על זה. הוידאו הזה מתפרסם באותו יום שבו הוא מצולם, אבל התקשור שתקשרתי אתמול בערב יפורסם מתישהו במהלך החודש הבא. קיצור, זמנים שבהם אנחנו צריכים לעצור אם אנחנו מתוסכלים ולחזור ולראות מה באמת אנחנו רוצים. זהו. אז אנחנו ניפגש במסר הבא, שיהיה לכם חג שמח, וניפגש בהמשך הדרך. ביי ביי.